מלון אלקונין, אחד המלונות הוותיקים, הראשונים, המפוארים של תל אביב הקטנה, אומרים שאפילו עבדאללה, מלך ירדן, אבי סבו של עבדאללה של היום, היה פה אלברט איינשטיין, הרברט סמואל, הפועל העברי במרכאות הראשון, כל מיני אנשים טובים שהיו פה. אם תראו את בית רודי, סף רודי, איזה יופי של בית. וסוף סוף הורידו את כל הצ'פצ'ולות, את כל הסמיכות, כל היריעות יותר נכון, ואפשר לראות את המבנה המקסים.